טוב, שואלים בהלכות הפסח, קודם הפסח 30 יום, כידוע מתחילים כבר בפורים, בסעודה של פורים, הדבר תורה הראשון, עברנו את פורים, אבל היה צריך להתחיל כבר בפורים, בדיוק 30 יום לפני חג הפסח, ולכן ראוי לכל אדם שיתחיל ללמוד, כי יש המון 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 הלכות, המון מסה בפסח, בכל מיני נושאים, כדי שידע איך צריך לנהוג הלכה למעשה. חודש ניסן בעזרת השם, אנחנו מתקדמים אליו בצעדי ענק, כל חודש ניסן, אין נופלים על פניהם ואין אומרים וידוי ותחנון. וידוי ותחנון, למה לא אומרים? יש לנו את קורבנות הנשיאים שאנחנו קוראים אותם. כל נשיא שהקריב קורבן, אז הוא עשה יום טוב. וכשהגיעו ל-י"ג, זה כבר היה אחרי 12 הנשיאים, זה היה איסרו חג של כל הנשיאים. י"ד זה כבר פסח, תדווה ועוד 7 ימים של חול המועד, כ"ב זה איסרו חג, רוב החודש הוא כבר, ברוך השם, הוא כבר לא קוראים בו תחנון, כל חודש ניסן, זה חודש של גאולה, לא אומרים בו תחנון. וגם בשבת, לא אומרים צדקתך. צדקתך, כידוע, זה, כנגד, זה צידוק הדין בעצם. למי אנחנו עושים צדקתך? יש שם 3 פסוקים. כנגד 3 גדולים שמתו בזמן המנחה של שבת, וזה משה רבנו, יוסף הצדיק ודוד המלך. הם כולם נפטרו לבית עולמה בשבת, לכן אנחנו קוראים צדקתך צדק לעולם. בחודש ניסן, בכל השבתות, לא קוראים צדקתך. הדברים החשובים שאנחנו מקדימים אותם עכשיו, אזכרה שחלה בחודש ניסן. יש הרבה אנשים שיש להם אזכרות בחודש ניסן. הרשת הלימוד, את התהילים, את ההשכבה, עושים כרגיל, אפילו זה חל בכל המועד. זה לימוד, זה השכבה, זה תפילה, אין שום בעיה לעשות אותו, אבל לעניין צידוק הדין, צדיק אתה השם וישר משפטיך, מצדיקים את הקדוש ברוך הוא, כשבן אדם נפטר, מעיקר הדין, היה אפשר להגיד אותו, אפילו בכל המועד. אבל המנהג עכשיו שלא להגיד אותו, כמו שאנחנו לא אומרים תחנון ונפילת אפיים, גם צידוק הדין אנחנו לא אומרים. ככה כותב הרמ"א, וככה גם פסק הרב עובדיה בחזון עובדיה אבלות. אבל מי שאומר אותו, אומר הרב עובדיה, יש לו על מה שיסמוך. ולעניין העלייה לבית גברות בחודש ניסן, אז צריך פה גם כן, כמו שדיברנו לעניין פורים, צריך לחלק בין קבלה לבין פשט. ביום השנה, שזה היורצייט, שזה יום האזכרה, מותר לעלות בהנחה שהם לא יבואו לידי בכי. מותר לעלות בהנחה שלא, כי עבר כבר זמן, או שזה עם ההזכרה שהיא כבר אחרי 20 ו-30 שנה, אז אנחנו לא חוששים שהם יבואו לידי בכי, אז בחודש ניסן בעצמו מותר לעלות, ואם חל בכל המועד, יקדימו ללכת לפני הפסח, בחודש ניסן לפני הפסח, אבל כותב, מביא גם הרב מוצפי בספרו, מביא, על פי דברי ארי, ארי הקדוש כותב שגם בחודש ניסן, כל חודש ניסן, הנשמה שיורדת בתאריך של ההזכרה שלה, בחודש ניסן לא נמצאת שמה. אלה חודשים וימים טובים ומועדים שהנשמות לא יורדות. ממילא כשאנחנו עולים לקבר, אנחנו עולים כדי לגרום נחת רוח לנפטר, הוא לא נמצא שם. אז באמת באמת אין לך בשביל מה ללכת. זה על צד הסוד. אבל בפשט אומר הרב עובדיה, אם אתה יודע שאתה תעלה והמשפחה הם לוחצים, הם רוצים, כל העניינים האלה, אם אתה יודע שיעלו לקבר והם לא יפקו, מותר לך לעלות בחודש ניסן. אבל אם ההזכרה עצמה היא בחול המועד, אז תקדים איזה קצת שלא תעלה בחול המועד. ביום השבעה או השלושים לא עלינו, טוב ונכון שלא יעלו, גם אם הם לא יספידו שם. למה? מאחר ובדרך כלל, יום השבעה זה טרי, יום השלושים זה טרי, ואנשים באים לידי בכי. לכן, מה עושים? להקדים אי אפשר, להקדים שבעה אי אפשר, להקדים 30 אי אפשר. דוחים את זה אחרי חודש ניסן. ככה כתב בילקוט יוסף על פסח. ובן אדם שנפטר לא עלינו בחודש ניסן, הוא בחודש ניסן נפטר. זה חודש של שמחה. לא מספידים אותו, כי זה חודש של שמחה. אין הספדים. תסתכלו לא עלינו, מי שיצא לו להיות בהלוויות בחודש ניסן, נכנסים והכל שם מהר מהר מהר. אלא אם כן היה נפטר תלמיד חכם, שאז צריכים להספיד אותו. מכל מקום, גם כשהנפטר הוא לא תלמיד חכם, המנהג הוא להגיד דברי תורה ולעורר קצת את העם לתשובה, זה מובא בתורת המועדים. אסור להתענות תענית ציבור בחודש ניסן. החליטו פתאום לעשות תענית בגלל המלחמה, בגלל ככה, בגלל ככה, לעשות תענית ציבור, אסור לעשות את זה בחודש ניסן. אבל תענית יחיד מותר להתענות בחודש ניסן. ולכן יש מנהג שבן אדם שנפטר לו אבא שלו או אמא שלו לעלינו, אז ביום ההזכרה הוא עושה תענית. אז אם זה נופל בחודש ניסן, יחיד מותר לו להתענות ביום פטירת אביו או אמו. למרות שהעניין הזה של להתענות ביום אביו או אמו, זה מנהג, הוא לא חובה, אף על פי כן, אם זה יוצא בחודש ניסן והוא רוצה, מותר לו. מה שאסור זה תענית ציבור. מכל מקום, אסור להתענות ביום ראש חודש ניסן. זה ראש חודש.
או בשבעת ימי הפסח, חול המועד, בימים האלה אסור להתענות. ויש להחמיר שלא להתענות גם באיסרו חג של פסח, ומנהגנו שאין חתן וקלה מתענים ביום חופתם. זה המנהג של הספרדים, ככה כותב כף החיים, ככה כותב יביע עומר, כל אדם צריך לתת למקביד קמחה דפסחה שבעירו, למה? כדי שיהיה לעניים שבאותה עיר, איך לחגוג, איך לאכול ארבע מצות, איך לשתות ארבע כוסות של יין, אם הוא גר בעיר כבר 30 יום והוא מתכוון להשתקע שם, אז זהו, זה העיר שלך. לפה אתה צריך לתת לאותה עיר. ושיעור הנתינה, כל אחד שייתן כמיסת ידו, כמה שיכול לתת. ייתן לעניים כמה שיותר. ומי שמשתמד מלתת חז ושלום, עוון הוא בידו. ככה כותב כף החיים, וגם הרמב״ם והזוהר הקדוש, הם הפליגו ברעתו ובעונשו. זה המצווה שמתחילים, זה המצווה בעצם, וההלכה שמתחילים את התלימות של פסח. קמחא דפסחא, זה הדבר הכי חשוב, שיהיה לאנשים איך לחגוג את הפסח, כי אין נחת רוח וקורת רוח לקדוש ברוך הוא, מאשר העניים האלה, שמסכנים, הם גם ככה מסכנים כל השנה, ועכשיו בחג הם קצת שמחה. אז אם אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תשמח את שלי, אני בעזרת השם אשמח את שלך, אז צריך כבר מעכשיו להתחיל לאסוף כל מה שאפשר, על מנת שיוכלו לתת קמחא דפסחא, מנהג טוב לקרוא מחומש או מסידור, החל מראש חודש ניסן את פרשת הנשיאים, כל יום נשיא, נשיא ליום, נשיא ליום, כל יום את הנשיא שלו, ובי"ד ג' בניסן, שזה המאסף, קוראים מתחילת פרשת בעלותך, עד כן עשה את המנורה. יהי רצון שיהיה לנו בעזרת השם חודש של גאולה ובשורות טובות.